אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברתם בם בשבתך בביתך ובלתך בדרך ושוכבך ובקומך, וקשרתם נאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה יביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות עצובים אשר לא חשפת, כרמים וזיתים אשר לא נתת. ואכלת ושבעת ושמר לך פן ישכח את אדוני אשר הוציאך מארץ מצרים ומבית עבדים, את אדוני אלוהיך תירם, ואותו תעבוד ושמו תשבע, ולא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם. כי אלקנה יהוה אלוהיך בקרבך, פן יחרה אף יהוה אלוהיך בך, והשמידך מעל פני האדמה. לא תנסו את יהוה אלוהיכם כאשר נסיתם במסע. שמור תשמרו את מצוות יה אלוהיכם ועדותיו וחוקיו אשר סיבך, ועשית הישר והטוב עיניה למען ניטב לך, ובאת וירשת את הארץ הטובה אשר נשבע יה לאבותיכם להדוף את כל אויביך מפניך, כאשר דיבר יהוה, דיבר יהוה, כי ישאלך בנך מחר לאמור, מה העדות והיוקים והמשפטים אשר סביבה יהוה אלוהינו אתכם. ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעה במצרים, ויוסיינו יהוה ממצרים ביד חזקה, ויתן יהוה אותות ומופתים גדולים ורעים ממצרים בפרעה וכל ביתו, ועינינו אותנו הוציא משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. ויסבנו יהוה לעשות את כל החוקים האלה, ליראה את יהוה אלוהינו, לטוב לנו כל הימים לחיותנו, כיום הזה. וצדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת, לפני יהוה אלוהינו. כאשר סיוונו